אז מה קורה חברים? אנחנו כאן בסרטון חדש עם דרורוס. דרורוס, תגיד שלום. שלום. תראו איזה יד חמודה. הנה היד שלו. אני מזיז. הנה שלוש. יש לי את כל הדמויות, אבל אנחנו פה בסרטון. לא ככה. אנחנו פה בסרטון של אגדי. יאללה. ב10 דקות. ב10 דקות. מה שעה? בוא נראה. הנה. ב-40 מתחיל. רגע, מתחילים ב-40, עדיין לא, אני בודק. אני מתחיל. ביצה 12 לכל אחד. לא, ביצה. טוב. יש לנו שעון ואם מישהו נגמר, הוא עושה יותר ביצים. יש לנו שעון מאחורה. מה זה? יש לנו שעון מאחורה. ואנחנו מתחילים. יאללה. אני ראשון, כמובן, כי אני אעשה. יאללה, דרור, תעשה. מהר, תעשה מהר. תעשה כולנו מספיק. יו. איי. שנייה. אני עושה את זה ליד. לא, דרור, בבקשה. תכוננו גם עומד לצאת מחר סרטון. כן, אנחנו נעשה שבוע, בוא נעשה שבוע סרטונים רצוף. היי, אל תיגע. הוצאתי לך דווקא טוב. יש, 1-0. הוצאתי לך טוב. 1-0. אוי. היי, לא לראות את הפנים שלי. יש לי פנים יפות מדי. סתם זה היה איתי קטן, אכפת לי שתראו את התמונה שלי. איי. חבר'ה, מה קורה לי? אין, אחי. יש לי את הכי מזל בכיתה. דרור בא בלי מזל. אחי, בא לסרטון שלנו היום בלי מזל. התלחששות קטנה. מה? אוי, בטח פתחתי טבע. יא תוכה. התלחששות כאן. אני חייב אגדי. אומר מוציא נדיר. אני אומר לכם נדיר במיוחד. אדיר. יפה. איזה לוזר, איזה דונו. אשטג לוזר דרור. אשטג דרור לוזר. לא, תכתבו אשטג הטובים ביותר בביצים. אחרי זה בוא נחשוב על אשטג. יש! אבל יצא לי מדהים. יצא לך נדיר, איזה גרוע. נהלים הטהור. נו, למה סתם קורא? זהו. עכשיו קוראים. עם האצבע השלישית. עומר, זה לא חינוכי. יו. עומר, זה לא חינוכי. איי. זה לא חינוכי. איי. החיים שלי שלה. עומר, לא נשים. למה? כי אנחנו בסרטון, זה אפילו יותר. שיהיה לכם יום אפילו יותר טוב. אגדי. נכון. איזה כיף זה לפתוח ביצים. באמת, למה ברולסטארס הוציאו את זה? למה אני לא יכול לפתוח ביצה עוד אחת? עוד 2. הוא סלח לי מבט מוזר הזה. יאללה, עוד ביצים. מה קורה? אחי, בינתיים אני מנצח. אתה הרגת אחד. מה? זה לא שורט לי. מה? יש לי שיטה לפתוח. יו. יש לי שיטה. גם לי יש. אוי, מה השיטה? השיטה זה בטעות... כן, כמו ש... ככה. מה? איי. רוצה לראות איך פותחים את זה מהר? איזה מהר? תראה שלי יותר מהר. יותר מהר. 3, 4 ו... באמת, יותר מהר, מה אני אומר? הדודיק במיוחד היה מהיר. מה, למה אתה נוגע? זה ביצה שלי. אז יש לי עוד אחת. נייס, תודה.
ירבוז המלך. היי, זה שלי. היי, זה שלי, אתה לפני רגע. נכון. אז למה אתה נוגע לי? לא נגעתי לך. העדסתי לך את האצבע ואז שרטת עוד פעם. אוי, איזה פתיחת ביצים גרועה. אף אחד כמעט לא יצא לו פה אגדי. רק לי יצא אגדי. לדרור מה? לא יצא אגדי פעם אחת, אחי. זה כבר לא כיף לנצח אותו. אני המלך של הכיתה. זה כועס עליך. אתה המלך? אתה זוכר, זה בציטים. יו. איי, אחי. עשיתי 2 מדהימים ואגדי. הוא עושה מדהים אחד. איך, עשיתי 2. אחד, אבל בלי האגדי. עשיתי 2 מדהימים. מה קרה לציפור שנפלה? העיניים שלו נתקעו. אתה יודע איפה? בביצה. מה זה? היי, תוריד, די. היי. לא נגעתי. נכון. לא נגעת, רק לחצת. אתה לחצת עכשיו. יו, הייתה לך סיטה טובה. ימדתי כאן. למה אתה מעתיק? איי. תסתכל איך יוצא לי כאן אגדי. בר עסקי, בבא, תזיז את היד. לא רואים. מה אתה עושה? היי, לא חינוכי. אתה סתם בזבזת לך 40 שניות. שלום. עומר, עבר כבר 5 דקות. 7. עוד רגע 7 דקות. תראה אפילו, עכשיו 45. מה? כן, התחלנו. אמרתי לך. התחלנו דקה לפני. 2 דקות. לא, דקה. יש כאן דיליי, עומר. דיליי במשחק, לא להתייחס. אז הסרטון הזה מגיע ל-11 דקות, אז אוקיי. לא, תראה עכשיו זה... אגדי! זה לא נחשב. מפתח סתם פתחתי. זה לא נחשב, עומר. די, דרור, תן לי. אז חצי נקודה. יש. אז גם לי 0.5 נקודה. לא, אתה לא הוצאת מדהים. פתחנו את זה ביחד. אבל אני עשיתי ככה. אני הוצאתי מדהים. סבבה, אז יש לך 0.25 נקודה. לא. אני... אוקיי, חצי. לא. בלי הרבע. לא, בלי הרבע, סטופ. עכשיו תורי. לא חינוכי. כן, היה תורי. כמה? 1-0. לא. בלי האגדים. כן. עם האגדים, נגיד עשינו את גס על אגדים, אז 1-1, אתה יודע, כי שתינו הוצאנו אגדים. מדהימים לא נחשב. אדירים גם. איזה באסה, הביצות האלה מסריחות. או שזה ריח של ברוקולי. זה ריח של ברוקולי. אז כן. יו. ירבוז, לא להעליב. לא להעליב, אנחנו 2 יוטיוברים הרבה יותר טובים מירבוז. הוא שומע. אנחנו ב-12,000 סאבים. יו, דרור, איי. מה זה, דרור, לא הוצאת פה איזה... לא הוצאת פה משהו טוב בזמן האחרון. יו. עומר לא עושה. עומר לא... יס! 2-0, יא לוזר. אין לי מזל. יאללה, אני ניצחתי את זה. בוא נגמור כאן, סתם. אחרי זה נעשה סרטון של... 3-0. מחר נעשה סרטון של פתיחת סטארדרפים. או שנעשה סרטון שכל פעם שאנחנו מפסידים, אז אנחנו צריכים לקנות את הסקין הכי יקר שלו. ולהשתמש בדמות שהוא שיחק בו. יאללה. עכשיו בינתיים 3-0 דרור מבואס. היה כאן ציטים. תעשה. מה קרה? עשיתי ככה, יצאנו נדיר במיוחד, אבל אז עבר לנדיר. מה באמת? כי אחרי זה אחרי זה נראה בהליכה. איזה כיף זה לומר אחרי זה נראה בהליכה, כי אתם לא תראו את זה ואנחנו כן נראה. איזה כיף. אומר, רק זה לא מביא לייקים.
באמת? תסתכלו. תקשיבו, לא אמרנו את זה, לא ביקשנו עדיין. בבקשה, אנחנו במטרת לייקים. דרור, בגלל שאתה אורח שלנו כאן היום, אתה מבקש את המטרת לייקים. 15 לייקים. 15 לייקים, זה קל, אתם מגיעים לזה. 5 סאבים. אתם כוכבים, אתם שחקנים עולים, אתם טריירדים מהתחת. היה טובי. אתם טריירדים מהחמודים שלי, באמת אני אוהב אתכם. 9. עוד 30 שניות. אם דרור מצליח לעשות 30 ב-30 שניות, אגדי. פותח, יאללה. אם דרור, ניתן לך דקה פלוס, לדרור יהיה דקה פלוס. אם הוא מצליח לעשות מהפך, 200 שקל לכל הצופים, אני עושה הגרלה. ציפור קטנה לחשה לי שהוא חמוד. והנה זה נגמר לו. לא נגמר. בגלל שלא סיימנו, ניתן לדרור את הביצים. עוד. שנייה, אני אפתח עוד איזה... נפתח. אני אוהב אורחים. מקווה לא... וזהו. רק אומר לכם, אני אמרתי לעומר איך יוצרים את הערוץ. טוב, יאללה, בוא נחרטט את זה ביחד. נחרטט. ביצה. ציטים, תסתכלו. יו, זה אני נוגע בזה. אבל אני עושה את המזל. נו, מהר, יש לך עוד 40 שניות. אבל אם זה נגמר, אל תעשה עוד אחד. אז תן לפתוח. זהו, זה אל תיגע. בגלל שאנחנו אוהבים אתכם, נראה לכם שאנחנו עולים לתהילת מדים 3. נראה לכם. ולעשה עוד יומיים סרטון שעולים לאגדי. כן. לא, נעשה לכם בעוד יומיים. בעוד יומיים נעשה לכם התחלה של הסרטונים שעולים מברונז לאגדי. די, לא, דרור, טוב. אז אנחנו צריכים ללכת. לא, אנחנו לא. סרטון ארוך. מה זה? כולה 12 דקות. אני רואה סרטונים של 20 דקות. גם אני. אחרי זה... אני רק אתה יודע, נפתח קרדיטים בשביל זה בבטל פס. כן, ולהראה להם שהגענו לסבתאי. לא, מדהים 3. לא, סבתאי. איך, צריך עוד, לא, זה לא יספיק הקרדיטים. נכון, אבל לא מחר איך. לא. קרוב. אני אראה לך פשוט איך. תכונן שזה לא ילחץ עוד אחד. תלחץ פה, כי פה זה יהיה תיבה, ותיבה זה בכל מקרה בסדר. הנה, רואה, אמרתי לך, תיבה זה שנייה. אוי, בטעות, היה באג. תסתכלו. עכשיו מה? מה? זה עדיין ככה? טוב, אז אנחנו מצטערים חברים, אנחנו לא יכולים. אז יאללה ביי, עד כאן עומר ודרור בסרטון הראשון של השבוע. יאללה ביי, אוהב אתכם.